כן, בית ראשון ובית שני, זאת גם השוואה ביניהם, האידאה הדתית, המצב הישראלי באותן התקופות וייחוסו לאנושות. כלומר, איך השינוי אצלנו הוא גורם שינוי גם באנושות כולה. האידאה הדתית זה האלוקית? עוד משהו? נראה עוד רגע. זו תולדה של האידאה האלוקית. מפני שלא הוכשרה עדיין הנשמה הפרטית של היחידים לקבל את כל תוקפו וזוהרו של אור האידאה האלוקית עצמה ולהתאים על ידו את חייהם עם ערך הכלל ושלמותו, לכן הוכרח להישבר אותו המצב הנשגב של האומה שהחל לעלות ולהתרומם בימי הבית הראשון. זה סיכון מה שהיה. כלומר, ההערה הכללית הייתה, אבל לא היה עדיין הכשר בנשמה הפרטית של היחידים לקבל את כל התוקף הזה ולהתאים על ידו את חייהם, ערך הכלל וכו' וכו'. וכמו שהרב פירט יותר, בעצם מה שהרב אומר כאן זה פרק ג'. מה? פרק ג'. כן. כן, רק הרוח הלאומי בייחוסו הכללי התרומם. נכון, אני קורא בעמוד ק"ו. המוסר הפרטי עוד לא נזדקק לבוא לידי מידה זו, ותוכנית החיים של היחידים לא יכלה להתאים גם היא אל ההרמוניה העליונה הזו. עם זה גאו החוכים והקוצים וסובבים את השנה העליונה, וכאן הרב מתאר את כל המהלך הדרגתי של ההידרדרות. כן, אז אומר הרב, זה הסיבה שלכן הוכרח להישבר אותו המצב הנשגב של האומה, שהחל לעלות ולהתרומם בימי הבית הראשון. עכשיו, הבית השני, אומר הרב, לא הוכן להשבת אותה התעניות של האומה במלוא המובן. כלומר, זה לא שיש כאן כמו התחלה חדשה, כמו שיציאת מצרים, משה רבנו, דור המדבר, כניסה לארץ ישראל על ידי יהושע, זה כוח מלכותי, הערת נבואה, הגודל של הערת השנת שכינה, כל זה לא היה בבית שני. כן? אולי יכול היה להיות, כן? עד יעבור עמך השם, עד יעבור זו קניתה, שרואים היו ישראל לעשות להם בבית שני כמו בבית ראשון, אלא שגרם החטא. אבל בכל אופן, בפועל, הבית השני לא הוכן להשבת אותה התעניות של האומה במלוא המובן. לא כוח ציבורי ישראלי הופיע עליו, כי עם כוח של יחידים הנבדלים מתאומת עמי הארצות. כן? הביטוי הזה שהרב אומר כאן, זה לקוח, זה מופיע פעמיים, גם בעזרא וגם בנחמיה. הרב, יש פה נקודה בפסיק, הרב החליף ביניהם? שמה? עוד פעם. הנבדלים מתאומת עמי הארצות זה בא אחרי נקודה של היחידים. אחרי יחידים לכאורה צריך להיות פסיק. פסיק ואז אחרי הפסוק נקודה. לא, כאן עצרתי כי אני רוצה לקרוא את הפסוק בפנים. אז זה פסיק אחרי יחידים. כן, ההבדלים מתאומת עמי ארצות, זה כתוב בספר עזרא ו' כ"ה. יש כאן תיאור של כל העלייה בזמן עזרא. ועבדו בני ישראל כהנא ולוויה ישר בני גלות החנוכת בית אלוהה דנה בחדווה וכו'. ויעשו בני הגולה את הפסח ב-14 לחודש הראשון, כי יתארו ויאכלו בני ישראל השבים מהגולה וכל הנבדל מתומאת עמי הארץ עליהם לדרוש להשם אלוקי ישראל. זאת אומרת, אז הרב אומר, יש כאן הגדרה, כן? וכל הנבדל מתומאת גויי הארץ. זאת אומרת, הנושא כאן של כל הבאים זה שהם נבדלים מתומאת עמי הארצות. זה בעזרא ו' כ"א. וגם בנחמיה, לא זוכר איך הפסוק, כתוב כאן בסוף, יש כאן מקורות. נשמע שזה רק כוח, זאת אומרת, זה כוח שלילתי, כוונה של... י' כ"ט. לא לגמרי, אבל תכף נראה, עוד רגע ננסה להבין את זה יותר.
יש כאן גם כן תוך כדי העלייה, בכל זאת אנו קוראים אמנה וחוטבים ועל החתום שרנו ולוי כהננו. יש כאן פירוט גדול של השמות וכו' וכו'. ושאר העם, הכהנים, הלוויים, השוערים והמשוררים, הנתינים, וכל הנבדל מעמי הארצות אל תורת האלוקים. כן, אז גם כאן מופיע אותו הביטוי. זה נחמיה י' כ"ט. כן, כי עם כוח של יחידים הנבדלים מתרומת עמי הארצות, אז אתה צודק, זה גם שלילת השלילה, כן, נבדלים מהתרומה. אבל גם בזה, זה בא לומר, יחידים הנבדלים מתרומת עמי הארצות. כלומר, אין כאן כלל, יש כאן כאלה שנבדלים מתרומת עמי הארצות. הכוונה, יש כאן כוח של יחידים שהם באים יותר להתאר, יותר להתקדש, כן, להתרומם אל הערך של החיבור לאומה הקמה. כן, אז הרב כאן קצת מוסיף מילים של ביאור. הרב אומר, לא כוח ציבורי ישראלי הופיע עליו, כן, כי הגלות של בית ראשון היא לא הייתה מהלך עמוק שכבר תיקן את הכל והעלה את הכל, המצב הלכתחילאי של איך ראוי לקום בית מקדש במובן יותר שלם שלו, אלא רק הוא אפשר לנו איזו הערה מסוימת, עוד רגע נראה את מגמותיה, הרב כאן יפרט את זה. כן, לכן לא כוח ציבורי ישראלי הופיע עליו, כי אם כוח של יחידים הנבדלים מתרומת עמי הארצות, שעל ידם נתן השם ניר לישראל לעמוד לגורלו באחרית הימים. אולי אני אקדים קצת המאוחר, זאת אומרת, ביחס לבית שני, לכאורה היה לו 3 תפקידים. אחד, זה מצד עצמו, זו הופעת קדושה, יש לו ערך של... בית שני, נכון? כן, בית שני. יש לו ערך של הופעת חיים, והערך הזה הוא גם ערך מתקן. כלומר, היו נקודות שחסרו בבית ראשון, והם אלה שנשלמו דווקא בבית שני, כמו שנראה תכף בפסקה הבאה. נקודה שנייה של התועלת שבבית שני, זה שלקראת הגלות הארוכה, יש כאן זמן של איזה נשימה, של אוויר, שייתן לנו מזון רוחני, שגם בזמן הגלות נוכל להיות ניזונים ממנו, גם מצד הגודל והאוויר פסגות וכו', גם מצד תרגום המושגים, שמאפשר לנו גם בגלות לענות מהדבר הזה. ויש עוד דבר שלישי, שזה מה שהרב כאן אומר ראשון, כי זה מצד החשבון הכללי, זה הדבר העיקרי. זה בעצם תחילת הכנה לקראת בית שלישי. כלומר, בית ראשון הופיע את הצד האידאי העליון, היה חסר בו את כל ההופעה של פרטי התורה. בית שני בדיוק בא להשלים את הנקודה החסרה הזאת. בזמנו הרב אמרנו שאולי לפי המדרשים רואים שבית ראשון כן יכול להגיע לאיזה נקודת תיקון בשביל להגיע למעלה שלה. אותו דבר... במדרשים... לא במדרשים. ברמב"ם ראינו שכששלמה בנה את בית המקדש, אז הוא הכין מטמוניות, כשהבית יחרב. משמע שכשהוא הקים את בית המקדש הוא הבין. הבאתי בשם הרמח"ל, שהרמח"ל אומר שהאפשרות שמתוך בית ראשון יצוץ פרח יותר עליון. זאת אומרת, לא שבית ראשון היה יכול להיות נמשך, אלא מתוך בית ראשון. מתוך בית ראשון מעלה, אותו דבר... ואז לא צריך להיות חורבן, אבל בעצם זה יצירה חדשה. ואותו דבר היה אפשר גם להגיד בבית שני? או שזה כאילו, אין לנו... אני לא יודע, יכול להיות. לא, אני אומר, זה כלל כאילו כמו כל תשובה שכאילו עושים, לא? כאילו אפשר להגיע לזה מעלה יותר עליונה? לא. או שבית שני מראש כבר הוא לא היה בנקודה הזאת שיכולה... זה לא כלל. אם אתה שואל אם זה כלל, התשובה היא לא. אם אתה שואל אם זה אחד, אז אני לא יודע, אני לא מכיר לזה מקור. כי ברור הדבר שלא בכל נקודת היסטוריה אפשר לחשוב לה לכתחילה הגמור. כן? יש חטא אדם הראשון. עכשיו, לכן, כתוצאה מחטא אדם הראשון, מה שהיה צריך להיות נתקן ב6 ימים, ושבת זה כבר היה, השבת הראשונה הייתה כעין 1000 השביעי, עכשיו צריך 6,000 שנה. האם אפשר להקדים את הדבר הזה? לכאורה לא. אז לכן 40 שנה נגזרו, כן, יש חטא המעפילים, לא בכל זמן אפשר לתקן כל דבר. אז זה ברור שלא בכל זמן, כי חלק מהסיבה, זה כמו שהרב כותב באגרות, באגרת רש פי ג' או ח', ויש בחלק ב', בשיניים משהו, שיניים ת' אולי, רש פי ג' ושיניים ת', כן. אז שם הרב מדבר על הבחירה
במובן הכלל דורותי. כלומר, האדם, הסיבה שצריך שיהיה הופעה של בחירה, זה בשביל שהאדם יגלה את העצמיות שלו. אבל הרי יש הרבה מאוד אילוצים, אתה בכל רגע בחירי לעשות כל דבר, יש הרבה דברים שאתה לא, הם לא בכלל בתוך כן, כי אתה לא מוכשר לזה, כי המציאות יש בה עיכובים, וכן הלאה. אז הרב אומר, לא, צריך להסתכל על הבחירה, לא במובן המצומצם של האדם הפרטי, אלא האדם הוא תולדה של כנסת ישראל לדורותיה, וכן, שם מצויה הבחירה העמוקה שהופכת כל דבר להיות עצמי. וכל דור מתגלה רק נטף מתוך הבחירה הגנוזה שהיא הדבר יותר שלם, יותר גדול. והרב כותב שיש דורות שבהם, כמו בזמן של הברית בערבות מואב, כן, את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום, יש זמנים שהם כל כך מהירים שכל הדורות מקופלים בהם. שיש כאן נקודת בחירה כזאת, שזה עכשיו תפנית היסטורית, או לב היסטורי כזה, שעכשיו הבחירה של דורות שלמים היא נובעת מתוך ההערה של הדור מסוים הזה. אז לא בכל זמן נתון זה קיים. זאת אומרת, יש זמנים כאלה שהם זמנים הרי עולם שהכל יכול להשתנות. שמה הם מבטאים בעצם? כאילו סוג של מקפצה מסוימת של כלל דורית או? הם מבטאים שיש כאן נקודת ריכוז של חיים. שגודל החיים של תקופות ארוכות הוא יתמצא כאן, כמו שבגוף, אז יש מוח. לא תגיד, טוב, למה במוח כן ברגליים לא? כי המוח הוא מוח, ברגליים ברגליים. ככה גם במהלך ההיסטוריה, יש זמנים שהם זמנים ליביים כאלה, שהם הרי עולם, בראשית, באחרית, בכל מיני זמנים יש זמנים ראשיתיים, והזמנים האלה שלהם כוח פעולה למרחב הרבה יותר גדול מאשר זמנים אחרים. אז אם אתה שואל אם יש דבר כזה, זמנים שעושים מהפכה, כן. האם בכל רגע יכול להיות מהפכה? לא. ויכול להיות גם לפי הדבר הזה. ודאי שבכל רגע, הרגע הוא לא לגמרי משועבד, אבל הוא גם לא לגמרי חירותי. עכשיו, האם בבית שני היה זה? אז אני לא יודע להגיד זה בלי מקורות. על בית ראשון אני מכיר מקור, הרמח"ל אומר ככה, בית שני אני לא מכיר. מסבור כאילו אפשר להגיד, היה בית שני אפשר להגיד או שכן או שלא, אז תלוי כאילו בנקודה הזאת, איך אנחנו מבינים בנקודת זמן הזאת. אני אומר, יש כאן נקודת הבדל גדולה. בבית ראשון באמת היו גנוזים חיים מאוד עליונים. נקודת העיקר, כהנה, השראת שכינה, 10 ניסים, כן, כל הגודל העליון של הנבואה ושל כן, הגדלות האישיותית והופעת המלכות, כל זה היה קיים. היה חסר את ההתפרטות. זה לא דבר קטן, כי זה לא את ההתפרטות. ההתפרטות זה לא עוד דבר. אלא ההתפרטות היא קשורה להופעת משה רבנו, כן, שרק הוא כולל את הכללים ואת הפרטים ביחד. אבל בית שני בעצם להפך, אנחנו חוזים רק בפרטים, וכל הגודל בכלל לא נולד בתוכנו. האם אפשר היה מלכתחילה שככה יהיה, שככה ייבנה בית שני? אולי זה מה שגמרא בברכות אומרת, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו כענית. זאת אומרת שראויים היו ישראל שיעשה להם נס בבית שני כמו שהיה בבית ראשון. ומה הכוונה? זה חזרה על בית ראשון? לכאורה זה גם היה כולל את בית שני, ואז אולי באמת בית שני או היה בית שלישי. יכול להיות שהאפשרות כזאת לפני, אלא שגרם החטא. כן, אז תוך כדי בית שני, אז אני לא יודע אם שם גם כן הייתה יכולת הופעה כזאת. בכל אופן, כרגע זה נקודת העבודה. עכשיו, הרב כאן מדגיש, כשהרב מדבר על בית שני בתור מכשיר לבית שלישי, אז הרב אומר, כן, היחידים האלה הנבדלים מתאומת עמי ארצות, על ידם נתן השם ניר לישראל, לעמוד לגורלו באחרית הימים. כן, הרב לא סתם משתמש בביטויים ציוריים, אלא ביטויים ברב מאוד מדויקים. הרב לא אומר אפילו שעל ידם נתן השם זרע, אלא על ידם נתן השם ניר. זה לפני הזרע. כן, זה חרישה, זאת אומרת, זה לא הדבר המקוטן שצריך לגדול. ראית את הדבר הזה פעם בשיעור בשבת אולי? והיום? במסכת שבת? נראה לי, זכור לי זה. יכול להיות, זה. טוב, לא נזכרתי מאיפה, עסקי להיזכר מאיפה. כן, בכל אופן, כן, זה רק החרישה שמאפשרת שעל גבה אז יופיע הזרע העליון, כן, שהתגדל לכדי בית שלישי. הרב, מה הכוונה שלא כוח ציבורי ישראלי יופיע עליו? כוח ציבורי ישראלי הכוונה... לא היה מלכות, למשל, לא היה מלכות, לא היה מלך לא היה מלכות, לא היה רוב ארץ ישראל לא הייתה בידינו, אפילו רוב יושביה לא היו עליה. זאת אומרת, זה פרטים שמתקדשים ומופיעים בחינה של בית מקדש,
בפשטות, אז לא היו חייבים במצוות התלויות בארץ מדאורייתא, בבית שני. מחלוקת, תוספות בגיטין ל"ו אומר כן. כי הוא מחדש חידוש גדול מאוד, שיכול להיות מצב כזה של כל יושבי עליה, אפילו שלא רוב יושבי עליה. כלומר, אם יש 12 השבטים, בכל שבט יש נציגות, והיא יושבת במקומה, אז תוספות בגיטין ל"ו אומר, זה נחשב כל יושבי עליה, למרות שזה לא רוב יושבי עליה. כן, אבל רוב הראשונים לא מודים לדבר הזה. כן? אז פשטות לא, אין כאן אומה יושבת בארצה, לא מבחינת החיוב מצוות תלויות בארץ, לא מבחינת המלכות, לא מבחינת 10 ניסים, לא מבחינת השראת שכינה, כל זה לא היה קיים. זה עוד חיסרון? זאת אומרת, או שזה פועל יוצא, זה מסובב, מזה שהאידאה האלוקית לא הרימה את כל חיי היחידים, אז נוצר המצב הזה שזה לא הופיע... זה ביחד, מה נוצר ומה הנשמה שלו, זה שני דברים שהולכים ביחד. זה המצב בעצם, המלכות, כל ה... כי בסוף החיסרון שהאידאה האלוקית לא הרימה את כל היחידים, שהרב אמר בפרק ג'. זאת אומרת, זה החיסרון של בית שני. כן, אבל אם אתה אומר אלה שגרם החטא, זה אומר שיש איזה מצב עולמי שגורם את זה. זה לא שמלכתחילה יכול להיות רק הסדר הזה. אז זה כן תלוי גם בהופעה ממשית. אני אוסיף עוד דבר, זה ככה, לא שאנחנו מבינים בזה, זה ככה עוד מסעיר את המחשבה בעוד זה. הרמח"ל כותב שהסיבה שלא הייתה השראת שכינה במובן הרגיל בבית שני, כמו בבית ראשון ובבית שלישי, כי באמת בשעה שנחרב בית ראשון, באותה שעה, באותו הרגע, אז גם נחרב בית המקדש בשמיים, וישר נבנה בית המקדש השלישי. כן? וכיוון שבית המקדש שני אין בית מקדש כדוגמתו בשמיים, לכן גם לא יכול להיות השראת שכינה מלאה, ככה אומר רמח"ל. זאת אומרת, בית שני זה זמן של הכנה. זאת אומרת, כאילו, כשאנחנו מדברים עכשיו, כאילו, אמרנו יש כאן 3 מגמות. הבניין של בית שני מצד עצמו, הכנה לגלות, והחלק מהחשבון הארוך, שזה רק, כמו שהרב כותב כאן, זה ניר, זה לא זרע, זה רק ניר, זה רק החרישה של לקראת. כן? אז אחד אמרנו, קשור, אין מלכות, אין מצוות להיות בארץ. גם אין הופעת בית מקדש בצורה גמורה. זה רק איזה עניין כזה, כן? הארון לא היה. לא היה ארון. נכון, ככה המשנה אומר ביום. בית המקדש השני, כשהכהן הגדול היה נכנס לעזות ביום הכיפורים, היה מזה על אבן השתייה, לא היה ארון. כן, הארון הוא גנוז. וזה בגלל החיסרון של ההופעה השלמה של האידאה האלוקית. כל החסרונות האלה נוצרים בגלל שהאידאה האלוקית לא הרימה את כל החיי היחידים כן, רק אני אומר, ברמת הכלל. האם הנושא מתחיל מהנשמה אל ההופעה, או שההופעה היא לא אפשרה שהאידאה תופיע? אז הרב אומר שזה גם וגם? יכול להיות, יכול להיות. יש בזה הרבה קשור לכל פרשות השבוע. מה היחס בין חטא המרגלים וחטא ההכאה בסלע? למה משה לא נכנס לארץ? יש לזה הרבה מאוד... באמת, טוב, צריך שוב פעם, זה התעניינתי השבת. כן, בסדר, בכל אופן זה צריך להיות כאן תמונה שלמה, זה רחב יותר ממה ש... זה קשור אחד בשני. כן, כן, כן. כן. זאת אומרת, לא כוח ציבורי ישראלי יופיע עליו, כי עם כוח יחידים הנבדלים מתלומת עמי הארצות, כמו שראינו בעזרא ונחמיה, שעל ידם נתן השם ניר לישראל לעמוד לגורלו באחרית הימים. זה כן משמש את לעתיד לבוא, אבל זה בינתיים רק ניר. טוב, אחרית הימים פה אחרית הימים זה לעתיד לבוא הרחוק או לגלות? לא, אחרית הימים כאן זה בית שלישי. בית שלישי זה הפעם. כן. למה? מה הסיבה? אז הנה, כאן הסיבה התחתיתית. כיוון שעוד לא מורק ושותף הכוח הציבורי האדיר. כן, הרי כל הסיבה שבגללה יצאנו לגלות, זה כמו שהרב אמר בהתחלה, בגלל שתוכנית החיים של היחידים עדיין לא מתאימה אל ההערה הכללית. וזה עדיין לא תוקן. עוד לא מורק ושותף הכוח הציבורי האדיר, ואופיו לא עובד יפה. כן, אופיו לא עובד יפה לעומת כל הקלקולים הרבים, וכל הזוהמה שקלט בקרבו, בשחט העם בדרכו בימי טובה ושלווה. כן, לכן התוצאה של זה שיש כאן רק יחידים שנבדלים מתאומת עמי הארצות, ולכן יש כאן עכשיו אופי חדש של הופעה, אז מצא ההשפעה האלוקית האישית
האישית, הפרטית, מקלט לה באומה ובארץ. כמו שנראה עוד רגע, זאת אומרת, מצד אחד זה ודאי שזה קטנות, מצד שני זה גם משלים השלמה שלא זכינו לה עד כה, ולכן באמת זה משמש ניר לקראת העתיד לבוא. לכן כל אותה הפרטיות, גם המעשית... מה המדרגה הזאת נקראת הנבדלים מטומאתם מארצות? כאילו יש איזו סיבה פנימית או היסטורית? לא בטוח שהבנתי את השאלה. זאת אומרת, הביטוי הזה לקוח מעזרא ונחמיה. נבדלים? כן, כן. פתחנו את הפסוקים, זה מופיע בשניהם, גם בעזרא וגם בנחמיה. אז הרב... הסיבה שהרב... הנקודה כאן זה יחידים שנבדלים מטומאתם מארצות. זאת אומרת, לא צמח כאן כוח של כלל. אז ראינו את זה, זה... גם אין רוב ישווה עליה, גם אין מלכות, אין נבואה, אין השערה שכינה, אין עשרה ניסים. כל אותה הפרטיות, המעשית, כלומר, של שמירת תורה ומצוות ודקדוקים ופרטיים, וגם העיונית, כלומר, שלא רק שהעולם המעשי הוא כזה, שעכשיו עוסקים הרבה בדקדוקי מצוות, אלא גם העיונית, כלומר, של הדעות והאמונות על דבר צרור חיי הנצח, האישיים, הפרטיים, וקבלת הפרס של היחידים. יש כאן שני רבדים, אתם שמים לב. אחד זה, זאת אומרת, גם בעיונית, הפרטית, יש כאן את ההשקפה, צרור חיי הנצח. כלומר, אני אגיד את זה רגע בציור ראשון, אחר כך נפתח את זה קצת יותר. כלומר, אפשר לומר ככה, החיים שלנו תמיד הם שייכים לגודל אינסוף, כל הזמן יונקים מהגודל העליון. כשאנחנו חיים בצורה יותר שלמה ומלאה, כמו שנראה בתחתית העמוד והלאה, אז יש כזה סדר של השראת שכינה, שהם אלה בחיים עצמם, והתהלכתי בתוככם, יש סדר אלוקי שמחיה אותנו. אנחנו, כן, המרחב הזה עומד בפנינו, זה גודלנו. יש זמנים שבהם האופק הוא לא מואר, זאת אומרת, אין, כאילו, החיים פרטיים, הכל מקוטן וכו'. אז איפה האדם מוצא את הגודל הזה? אז אפשר להגיד לו, טוב, זה הגובה של החיים, אבל אין לו אוויר לנשימה, הוא לא, זאת אומרת, באמת האידיאלים הישראליים, המצוות, כן, כל הגודל שאנחנו מדברים עליו, הוא שייך למרחבים, מרחבי אין קץ, הוא לא שייך רק למציאות המצומצמת הזאת של, שמע, ככה וככה צריך לעשות. למה ככה? זהו. אז איפה נמצא האופק? האופק בעולם הזה, אתה לא מצליח לגלות אותו. אז שזה יש אופק רוחני. האופק הרוחני הזה, זה צרור חיי הנצח. צרור חיי הנצח, זאת אומרת, תדע לך, שכל מה שאתה פועל כאן בעולם, וכל מה שמתהווה, וכל נקרא לזה, החשבונות הלא סגורים, כן, שאתה רואה כאן קצה של משהו, ואתה מבין שזה חלק מדבר הרבה יותר גדול, אז תדע לך, זה לא, החשבונות לא נגמרים בעולם הזה, נגמרים בעולם הבא. אז זה ביחס להשקפת עולם, להסתכלות. כן, תדע לך, החיים האלה הם נטף מתוך משהו הרבה יותר גדול. זה צרור חיי הנצח האישיים הפרטיים. ויש, מבחינת ההתעוררות של הרצון, כן, תדע לך, למרות שאתה לא פוגש את החיים האלה בתוכך, אבל יש קבלת פרס של היחידים. קבלת פרס של היחידים זה אומר, למרות שאתה לא חי חיות כזאת שהיא כבר לבדה, תוכל לדחוף אותך באשר הטוב הוא טוב, וגמרנו, לא צריך שום דבר אחר. שכר מצווה, אתה פועל את הטוב, זה השכר הכי גדול, זה העונג הכי גדול, זה העושר הכי גדול, זה השמחה הכי גדולה. אתה שייך אל הטוב, אל הטוב האלוקי. עכשיו המציאות התקטנה, היא לא שייכת אל הגובה הזה. כיוון שהיא לא שייכת לגובה הזה, אז אם אדם הוא לא מבין שבעצם החיים שלו, יש להם את המעבר, שמשם הוא מקבל את, כן, איזושהי נקודה של חיות, שכמובן שהיא הרבה יותר קטנה, כן, אז אין לו כאן את הדבר שמניע אותו, כן, לכן יש כאן בעצם שלושה דברים. המעשית זה מבחינת הדקדוק, השמירה והדקדוק במצוות. העיונית מתחלקת לדעות והאמונות על דבר צרור חיי הנצח, כוונה מה משמעות החיים, והאישיים זה מה דוחף את החיים, מה מניע את החיים, איך אדם, בשביל להבין את זה טיפה יותר, יש באות הקודש ג' בעמוד קמ"א. הרב אומר ככה, כשהרעיון והרצון והאופי איננו מתעלה מהחוג של השלמת העולם המעשי, האדם לא שייך הוא לא שייך לאורות ישראל א',
כן, לכנסת ישראל תמציתה והכולה, והבקשה יותר, הגרעין הפנימי של מהות נשמתה של כנסת ישראל זה הופעת הטוב, האינסופי, בין בכמותו של הטוב, בין בכמותם של הנתרים, בין באיכותו של הטוב, וכו' וכו', ושאנחנו רק ניצוץ מטוב האלוקי הכולל כל, כן, ואנחנו אוהבים את המקור של הניצוץ הזה יותר מאשר שאנחנו אוהבים את הניצוץ הפרטי שבנו, כשאדם לא שייך לכל החשבונות האלה, אלא הוא שייך רק לקיום המעשי, כשהרעיון והרצון והאופי איננו מתעלה מהחוג של השלמת העולם המעשי. עומד התוכן אז בצורה עבדותית, עבודת עבד. כן, עבודת עבד, אז העבד הוא עובד בשביל שכר, זה לא עבודת בן. אין המגמה המעשית אפשרית להיות המעשה בעצמו. כן, בדיוק זה הנקודה. זאת אומרת, ההתרכזות היא במעשי, אבל צריך כאן קבלת פרס. כן, כי המגמה היא לא יכולה להיות המעשה בעצמו במצב המקוטן הזה, כי אם פועל יוצא ממנו על מנת לקבל פרס. אבל כאשר התמצית של האידיאל המעשי כבר שולט, כן, האידיאל המעשי, לא רק המעשה, אלא האידיאל של המעשה, כן, איזה טוב זורח דרך הדבר הזה. וזה משהו שמתגלה לא בהסברה, אלא בחיים, במדרגת חיים, מדרגה בכלל, מדרגה בפרט. אז מתרומם כל העולם המעשי, ונשמה נזרקת בקרבו. זה לא לדבר על משהו אחר, אלא החיים עצמם, בכל מעשה ומעשה, כן, הוא מלא הערת נשמה, ונשמה נזרקת בקרבו, הנותנת לו חיים חדשים עליונים, שמתאחד המעשה והרעיון, ומוצא שכרו בתוכו, שכר מצווה מצווה. עשה דברים שהם פועלם, מדבר בהם נשמם. כשחושבים בטעות שהעולם האידיאלי העליון הוא נפרד מהעולם המעשי, ואין לו עסק עמו, מפרידים את הרשויות, ויוצאים מקדושת האחדות לזוהמת השניות. אמנם, אם שקועה היא המחשבה רק בעולם המעשי, אף על פי שנראים גם בו סימני גדולה, רוחב והעמקה, כללותו איננו יכול לעלות בכל זה מערך המזער. והוא תוכן נערות וקטנות, שיפרו לחינוך, זאת אומרת, יש זמנים שבהם ככה צריך ללכת, בדרך הזאת של השניות, אבל מסוכן הוא אם יישאר בתור מטרה אחריתית, כלומר באמת זה איזשהו מסך מקטיב ומצמצם שיש תקופות שבאמת צריך את המסך הזה. אבל אם זה המגמה, זה מסוכן מאוד, כי באמת זה לא נותן תשובה אמיתית לאיפה באמת הולכים החיים. הרב, בסוף פסקה זה לא שניות, לא? כאילו, זאת אומרת, בהתחלה נדבר על השניות, השקועה עכשיו רק בעולם המעשי, זה לא שניות, זה מצד העסק רק בעולם המעשי, זה לא מצד זה שיש שתי רשויות. כן. לא, אבל זה בדיוק ההבדל. אם זה רק בתור חינוך, אז זה לא יוצר שניות. אם זה המגמה, אם ככה בנוי העולם, אז זה כן יוצר שניות. כי השניות זה מצב מאוד מתקדם. אם זה רק עיסוק בעולם המעשי, ולא בגלל שדווקא בעולם המעשי ולא אז זאת אומרת, זה מצב חינוכי שבסוף הוא יוצא. אני לא נכנס כאן, יש כאן עוד עמוד שלם שהפסקה הזאת נמשכת. אני לא נכנס לעיין בזה. יש כאן עוד הרבה חשבונות, אני רק רוצה לעזר יותר לעניין שלנו. כן, בכל אופן הרב אומר ככה, כן, כל אותה הפרטיות, המעשית של שמירת תורה ומצוות ודקדוקיהם הפרטיים, והעיונית של הדעות והאמונות על דבר צורך חיי הנצח, האישיים הפרטיים, וקבלת הפרס של היחידים. הביא את אותו קודש בשביל קבלת הפרס עצמה. כן, כן, כן. אשר מקודם התגלתה ונתקיימה בחיים. זאת אומרת, מה עשינו עד עכשיו? עד עכשיו לא היה צריך את זה. כן, מקודם התגלתה ונתקיימה בחיים מתוך הופעת האידאה האלוקית, בתור נשמת האומה הכללית. כן, הופיע כאן כזאת הערת נשמה, גם בדור המדבר, גם בבית ראשון. ולכן כל הבקשה הזאת של שמירת המצוות והשייכות אל הנצח, גם בהשקפה וגם בכל מעשה ומעשה, זה נבע מתוך הנשמה העליונה הזאת. כן, בתור נשמת האומה הכללית, וכלולה הייתה באוצרה העליון, ולא הייתה ניכרת ובולטת כלל, כן, ההערה הפרטית, בפני אורה הגדול, הכללי הגדול של זו, האידאה האלוקית הישראלית, כנר לפני אבוקה וכשרגא בתיארה. עכשיו, אני רוצה, כדי שנשים לב כאן, הרב כאן אומר ביטוי שבעצם הוא כבר רומז לנו קצת להמשך. כנר לפני אבוקה וכשרגא בתיארה, זה מצד אחד מסביר איזה אור גדול היה. כן, היה כאן כזאת אבוקה, כזה
תיארה, כזה שמש הצהריים, שהעירה שכל הפרטים היו בלויים בכלל. אבל בזמן שהרב מדבר על הגודל של הבית הראשון, הוא גם מציין בדיוק מה הייתה נקודת התורפה. כן? שלכן היה צריך, בית ראשון לא הצליח לעמוד, צריך את בית שני בשביל להשלים אותו. כן? נר לפני אבוקה בשרגא בתיארה, זה גם ביטוי של ביטול. אין משמעות בכלל כן, ובגלל הביטול הזה, זה הסיבה שבבית ראשון לא יכולנו כל כך לעסוק בפרטים. כן? לא שהם לא היו קיימים, אבל זה לא יכול להפך להיות לעניין לפני עצמו, לעניין שהוא מלא עניין, מלא עסק בפרטים, בשמחה, בשקידה וכו'. כן? כשזה באמת רק שרגא בתיארה. כן? אתם שמים לב לרמז הזה. עכשיו, רגע, והרמז הזה יפה מאוד, אז מה יהיה בבית שלישי? איך תיפטר הבעיה? אם כשהאור הגדול מאיר, אז אתה אומר, טוב, אני, כאילו, יודע מה, יגידו לכל תושבי העיר, תשמעו, אנחנו רוצים שיהיה יותר אור, אנחנו מבקשים שכל אחד יעמוד בצהריים, יחזיק נר. אנשים לא יודע, חושב יעשו את זה מאיזה אילוץ חיצוני, אבל אף אחד לא מרגיש שהוא מוסיף שום אור לא, אבל אתה תעלה מאוד שהיא לא תיבלה בזה, אפשר לא? קוראים להחזיק נר. המצב הזה ששרגא בתיארה, זה מצב דיעבדי. באמת המצוות הן לא שרגא בתיארה. כן? אם אני אגיד משל אחר, המצוות הן כמו, כן, נר מצווה ותורה אור. כן? או המצוות זה כנגד רמ"ח איברים. כלומר, יש את האור של התורה, זה הנשמה, ויש רמ"ח איברים שעשה גידים, שהם המצוות של העשה והלא תעשה. האיברים הם לא בטלים לפני אור הנשמה, להפך, הם מפרטים את אור הנשמה. כן? אז מצד אחד יש נשמה אדירה, והנשמה הזאת היא כל כך חיה, שהיא מחיה את כל האיברים, וכל אחד מהאיברים הוא מגלה עוד ועוד הערות מתוך הנשמה, והנשמה יותר מהירה. כמה שיש יותר איברים, כמה שהענפים יותר הולכים ומתגדלים, אז זה מגדל את כוח השורש. כן, ראינו בעוד ישראל זין י"א, ועוד בפנקס א' וכו'. איפה? כן. אורות הקודש? אורות ישראל, זין י"א. כך היא עמידה. כן, לא. זה אתה יודע בעל פה, אני חושב, לא? שיננתי את זה פעמים רבות. כך היא עמידה שהענפים מגדלים את השורש, והזקיקם אותו לפעול ולהשפיע בהם חיים וליח. כן. כן, אבל כאן, בבית ראשון, זה היה בלועה, הנה, ועכשיו הפסיקה הבליעה הזאת, כן? היא החלה עתה, זאת הערה הפרטית של פרטי המצוות ופרטי היחיד, גם בהשקפה שלו וגם במציאה של המקום הרוחני שלו, היא החלה עתה בסילוקו של האור הכללי הגדול, כלומר, בימי הבית השני, להיקבע ולהתבלט באופייה הפרטי המיוחד. אז, זאת אומרת, בבית שני, בא תחת הידיעה האלוקית בעוצם רוממותה, ועל ידי גניזתה של זו, זאת אומרת, עכשיו השמש לא מפריעה להבין את החשיבות של הפרטים, תולדתה, כן? כשהאידאה האלוקית היא נגנזת, עכשיו מופיעה תולדה, כלומר האידאה הדתית, כן? אז זו התשובה למה שאתה שאלת קודם, כן? מה היחס ביניהם? כן? תולדתה, האידאה הדתית, במלוא צביונה והרחבתה. זאת אומרת, האידאה האלוקית בצורה מצומצמת, כוונה שמתאימה כרגע לחיים היחידים שהם לא יבעלו במצב... האידאה האלוקית במצב השלם שלה היא כוללת, היא כמו נשמה שכוללת את כל הערת האיברים. כאן, כיוון שלא נכנסנו על ידי משה רבנו, ואין אספקלריה מהירה, אז הכללים והפרטים לא הולכים בהרמוניה, ואז כשהכללים מהירים, אז הפרטים נבלעים. כן. כשהכלל מסתלק, אז מופיעות ההערות הפרטיות. אז האידאה הדתית היא באמת תולדה של האידאה האלוקית השלמה, אבל היא רק האיברים שיש בהם חיות כמובן מסוימת, אבל אין בהם את הערת הנשמה הגדולה, אין השראת שכינה, אין את הגודל העליון. זאת אומרת, היא מכניסה כוח חיים באיברים, בהתפרטויות. כן, כן, אבל היא הרבה יותר מקוטנת, אין בה את העוצמה ואת הגודל ואת הכלליות ואת הדבקות שיש בה. כן, באמת משמשת היא זו ומלבשת את הראשונה, כן, האידאה הדתית היא לבושין, כמו שהגוף הוא לבוש אל הנשמה, אז ככה גם האידאה הדתית היא באמת לבוש אל האידאה האלוקית, ולעולם לא תתנכר לשורש נשמתה, שהיא האידאה האלוקית המיוחדת לישראל בתור אומה המסוגלת לה מצד נשמתה הלאומית. המוסר האישי הפרטי, הדאגה לחיי הנצח האישיים הפרטיים, הדיוק הפרטי של כל מעשה בודד המקושר ברוח הכלל. כן, תדע לך עכשיו ההלכה הזאת, כן, בה אתה זוכה לחיי העולם הבא, זה מה שמחיה אותך, זה מה שבונה אותך,
אין לך הנביא להסתופף בצילו, אתה לא יכול להיות בתוך ענייני הכבוד ואתה כבר לבד מרגיש רוממות, לא תוכל לעלות לרגל ולהרגיש לבד את הזה. אם אתה לא תעמול, לא תתפעל כמו שצריך שחרית, לא תדקדק כל המצוות, יהיה חסר באור שלך, לא תוכל להופיע את האור הזה, כן? מה שמחיה אותך, גם בחיות המסוימת של הדבקות שאתה מסוגל להרגיש בה, וגם כמו שהמסילת ישרים אומר, כן, והנה מה שאורונו החכמים ז"ל, שאדם לא נברא להתענג על השם וליהנות מזה שכינתו, כן, אבל באמת את הדבר הזה אי אפשר בעולם הזה, כן, אלא עיקר הדבקות זה בעולם הבא, שם אתה מגלה את הנקודה האמיתית של מה שהמצוות מעבוד בתוכך, כן, אבל המצוות הם אלה שמעבוד, זה אתה בעמל שלך, ברוממות שלך, בהשקפה שלך, בהסתכלות שלך, אתה בונה את המעשה הזה, כן, לכן, כן, דווקא עכשיו כשמסתלק האור הכללי והכל מונח רק על כתפיו המעשיות והעיוניות של היחיד, אז המוסר האישי הפרטי, הדאגה לחיי הנצח האישיים פרטיים, הדיוק הפרטי של כל מעשה בודד המקושר ברוח הכלל, כן, אתה אחראי להוציא לפועל כל מעשה ואת עצם הנשמה שלך, איך אתה תזכה לחיי העולם הבא. הדברים האלה התבססו יפה על פי ההופעה האלוקית המוקטנת המיוחדת לצד הפרטיות, כלומר הידיעה הדתית. מעמדם המבוצר באומה נתן לה כוח רב והכין לה כלכלה רבה שתוכל לשאת אותה גם בימי גלותה ונדודה, כן, זה עוד נושא יש כאן בעצם שלושה עניינים. אחד, עצם זה שמאיר כאן אור חדש, האור של הפרטים. 2, הכנה לקראת הגלות. גם, כן, עכשיו הרב חוזר לניר שהוא דיבר עליו קודם בפסקה הקודמת, גם הכשיר לה את הדרך כדי שתוכל לבוא בהדרגה על ידי מהלך מסובך ומסובב אל המטרה העליונה, כשהידיעה האלוקית תשוב להופיע בקרבה בעצם עוז גבורתה. יכול להיות שצריך כאן גם לדייק את המילה בקרבה, כן? זאת אומרת, יש מצב של שרגא בתיארא, ויש מצב שהשרגא והתיארא הם לא סותרים, אלא כמו שאמרנו קודם, הנשמה בגוף. תוכל להופיע בקרבה, כן? בקרב הידיעה הדתית, או בקרב האומה החיה גם את הרובד המעשי, אחרי שיוכשר העם אל שאיפתו הברורה כימי עולם ושנים קדמוניות. זהו החינוך הגדול והארוך של הרחבת התכסיס הדתי והשפעתו, בהמון דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים, חדשים גם ישנים, בצירוף דאגת חיי הנצח האישית הפרטית המסייעתה, כן? היא מסייעתה לא רק בתור זה שהיא נותנת מוטיבציה, גם, אבל לא רק, גם בגלל שזה מרחיב את המבט. זה שאדם מבין, החיים שלי לא נגמרים רק במשהו פרקטי, אני לא רק, זאת אומרת, גם בזמן המציאות של התקלקות הידיעה האלוקית, ואנחנו שקועים רק בידיעה הדתית, וכל אחד עוד לא יודע לעבוד לשמה, המצב הזה של צרוך חיי הנצח, שאליו, זאת אומרת, אני רוצה רגע לפרט את זה קצת יותר. יש כאן גאונות עצומה של הופעת תורה, כן, של חז"ל, לקחת את כל המושגים הרוחניים הנעלים, ולתרגם אותם איך הם מתפרטים בחיי הפרט. פעם הרב טאו הזכיר באיזה שיעור לפני כשאני... זה מעמדם המבוצר באומה? מה? זה מעמדם המבוצר באומה? לא, אני חוזר להסביר את ה... להגיע למעמד מבוצר, נתנו מיד לגלות. לא, המעמד המבוצר הכוונה של פרטי הופעת תורה, גם בגלות אנחנו עסקנו הרבה בפרטי תורה, אבל גם לפני כן. ביחד. בית שני עסקנו הרבה בפרטי הופעת התורה, זה הנושא היה. בית שני זה הבית של תורה שבעל פה, זה הדור קיבלוה. עיקר המשניות זה לא המשניות הנכתבות, זה עת לעשות לשם הפרו תורתך, כן? כל זמן בית שני, כשהיה סנהדרין והיה תקופת הזוגות, לפני תקופת הזוגות, אז תורה שבעל פה היא מתחזקת, אז היא מתפרטת, אז כל ענפיה הולכים אני רק עכשיו, אני מעיר עוד הערה, כן? מה שדיברנו קודם על צורך חיי הנצח, הראיתי את זה קודם בקצרה, אני רוצה להרחיב את זה רגע לפני שאנחנו עוברים לדבר הבא. זה לא רק נקודת מוטיבציה, כן? אפשר להבין, צורך חיי הנצח, הכוונה, קודם כל יש כאן גאונות של חז"ל, של תרגום ומושגים רוחניים. באמת, עולם הבא, הכוונה, הערה של הדבקות שלך באין סוף. זה הנושא, זה לא, כאילו, הביטוי הזה של שכר, כאילו זה ביטוי של אמת,
אבל אמת מתפרטת, אפשר לומר כאילו הצל של האמת. באמת הביטוי הזה הוא בטל לגמרי לציור העליון. אלא מה? עכשיו חז"ל, כאילו מסתכלים על נפש הדור, על נפש הדור בבית שני, ורואים איך לתרגם את ההערה העליונה הזאת, שעכשיו היחיד הוא לא תופס ממנה כלום, זה לא מדבר אליו, הוא לא בבית ראשון, אין לו נבואה ואין השראת שכינה ואין את הגודל הזה. איך לתרגם לעולם המושגים, המושגים הכוונה לא רק הסמנטיקה, המושגים המדוברים, המושגים הכוונה, מה יכול להיות מושג לו לפי גובה מדרגתו, לפי גובה נשמתו, איך להאיר את האור הזה בצורה כזאת שהוא יוכל לפגוש עכשיו את הלבושים האלה, לבושי שכל המתהלכים עם החיים שהם מתאימים אל הגובה הרוחני ששם הוא נמצא. זה התרגום הזה של צרור חיי הנצח וקבלת הפרס. עכשיו, זה א', ב', אני רוצה להדגיש כאן דגש. מצד אחד זה מה שנותן מוטיבציה, זאת אומרת, זה מה שמניע, כלומר, כמו שראינו קודם באות הקודש ג', כן? אין כאן תחושה של הגודל מצד עצמו, אלא אם אתה לא מבין שיש כאן מעבר, אז לא יהיה מה שידחוף אותך. אבל יש כאן גם דבר שהוא מעבר לזה. זה לא רק מצד שזה נקודת מוטיבציה, זה לא רק איזו סוכריה שנמצאת ליד המצווה. זה גורם לזה שגם במצב המצומצם הזה, החיים הרוחניים של האדם הם לא לגמרי מצומצמים. זה נותן לאדם אופק. זה שאדם יודע, החיים הם לא מסתיימים במה שאני רואה בעיניי, אלא הם שייכים לכל הדברים העולם הבאים. זה אומר בעצם, החיים שלי שייכים לגודל. כן? זה לא רק הגודל איך אני מנצל אותו. זאת אומרת, הערת החיים עצמה היא הרבה יותר גדולה. כן. היא שייכת למשהו הרבה יותר גדול. יש בכוזרי בכמה מקומות, שהחכם, שהחסיד הוא אוהב את העולם הזה, כי הוא מביא אותו לעולם הבא. כי בעולם הזה יש משמעות חיים הרבה יותר עמוקה, שהיא שייכת לחיים העולם הבאים. הרב כותב בכמה מקומות, יש כמה פסקאות כאלה, כן, רק צדיקים כאלה, שהעולם הזה הוא בטל אצלם לגמרי לעולם הבא, רק הם יכולים באמת לאהוב את העולם הזה. כי רק הם מבינים באמת מה הערך האמיתי שלו. קצת מזה יש כאן יש בישראל חלקו י"א. כל מה שנותן כוח יותר גדול לעולם הבא, הרי יותר חי באומץ גם בעולם הזה. זאת אומרת, הרב גם שמה בין הפסקות. מה? שלמדנו ישראל ותחייתו אז הרב גם שייכנו למלאך הידיעות. כן, יש כאן כמה פסקאות על זה. מה? בקוף י"ד אצלנו? קצת, אני רוצה להדגיש לך נקודה אחרת. הרב אומר ככה, חכמי, אני קורא באורות הקודש ג' קוף ל"ו, זה קצת לפני מה שקראנו קודם. חכמי לב מכירים באמת את האפסיות של העולם הזה מצד עצמו, והם מעלים את מחשבתם וציורם למעלת העולם הבא ואושרו. ומתוך שהם מסתכלים שכל ההוויה המשך אחד יש לה, ממילא נעשה העולם הזה גם הוא מפואר אצלם. מתוך כך הם דורשים לתיקונו ושכלולו. מה? כאילו זה נראה כאילו ממש הפיכה של המגמה. זאת אומרת, האם הנושא של העולם הבא בזמן בית שני, הכוונה היא, כמו שאמרנו קודם, זה, תשמע, אתה אומר למה לי לעמול? כן, הרי בקוף מהם אז הרב הדגיש, כן, שכשהרעיון והרצון והאופי אינו מתעלם מהחוג של השלמת העולם המעשי, עומד התוכן על בצורה עבדותית, עבודת עבד. ולכן אין המגמה המעשית אפשרית להיות המעשה בעצמו, כי אם זה פועל יוצא ממנו על מנת לקבל פרס. כן, אבל יכול להיות שכאן הדיוק, כמו שאמרנו קודם, זה על מנת לקבל פרס. כן, הרי כאן כשהרב דיבר על הצד העיוני, הרב דיבר על שני דברים. על צרור חיי הנצח ועל מנת לקבל פרס. נכון? שמתם לב? בואו נראה עוד פעם, שלא נדבר סתם באוויר. נכון? הרי הרב דיבר כאן על הפרטיות המעשית והעיונית. נכון? בתחילת הפסקה.
בעיונית הרב דיבר על צרור חיי הנצח ועל קבלת הפרס של היחידים. בקוף מה שקראנו קודם, זה מדבר על מנת לקבל פרס. כלומר, אתה עובד עבודת עבד, אתה עוד לא מסוגל להתנסה לזה, אז לכן אתה צריך פרס. אבל צרור חיי הנצח זה לא מדבר רק על זה. צרור חיי הנצח מדבר על נקודה הרבה יותר עליונה. צרור חיי הנצח זה אומר, כן, כמו שהרב אומר כאן, חכמי לב הם מבינים שהעולם הזה הוא אפס מצד עצמו. כן? והם מעלים במחשבתם את ציור עולמם למעלת העולם הבא ואושרו. ומתוך שמסתכלים שכל ההוויה המשך אחד יש לה, על סופו של דבר העולם הזה לא רק שהוא לא מפסיד, זה שאתה מבין את אפסיות העולם הזה, זה לא גורם לזה שפחות תאהב את העולם הזה, או פחות תראה את הערך שבו, אלא כיוון שאתה מבין שהוא אפס, הוא בוטה לגמרי לעולם הבא, אבל הוא המשך של העולם הבא, האור שלו נמשך מתוך המעלה העליונה הזאת, לכן מתוך זה ממילא נעשה גם העולם הזה, גם הוא נעשה מפואר אצלם. מתוך כך הם דורשים לתיקונו ושכלולו. זה המשל של הכוזרי במאמר שלישי. כן. שהמלך רגיל לבוא אליו עם השרה, ומה כן. זה תגידו? חוזר על זה בכמה מקומות, כן. במאמר שלישי, במאמר ראשון, כן. זה עולם שכולו ארוך? ההסתכלות הזאת? קשור. לא יודע למה, כאילו זה יורד חז"ל. אולי האדם שחי מדרגת שבת בכל, כאילו... זה נכון. טוב, מעין עולם הבא. לא, יש הרי... יש שכולם... אני לא יודע לזה אתה התכוונת. המהר"ל הרי, יש בהקדמה ראשונה, המהר"ל מסביר למה העולם הבא לא מופיע בתורה בשלושה הסברים. כן? מצד שיותר עליון מאשר ההופעה של דברי אלוקים חיים ביד הנביא, אבל כן רמוז, עולם שכולה ארוך, ואחרי זה אומר שלא, שבעצם התורה היא החיים. ועולם הזה זה מקרה, ועולם הבא זה מקרה. כלומר, החיים מופיעים, הם מלווים, הם כל הזמן חיים את האדם איפה שהוא לא יהיה. כן? והחיים של האדם מתחילים מהעולם הזה, ואז עוברים לעולם הבא, והתורה היא לא העולם הבא, וגם לא העולם הזה. התורה היא עצם החיים. וכיוון שדרך חוכמה היא לדבר על הדבר בעצם ולא על הדבר במקרה, לכן התורה אמרה את עצם החיים ולא את העולם הבא. אז לעולם שכולו ארוך, שבאמת הוא החיים, הוא הופעת החיים, שגם העולם הזה הוא בעצם נמשך מתוכה. כן? אז לכן בעצם כשהרב מדבר כאן על צרור חיי הנצח, צרור חיי הנצח זה דבר גדול מאוד. זה לא רק נקודת מוטיבציה, אלא זה אופק גדול שגם את החיים שלנו כאן בעולם הזה זה מאיר באור אחר. זה מצב דיעבדי, האידיאל הגדול שההופעה של הידיעה האלוקית הופיעה בשלמותה, בנבואה, במלכות השאלה מה דיעבדי? הקישור לעולם הבא הוא לא דיעבדי. לא, זה שנצרכנו לצורך העניין, נצרכנו גם לקבלת פרס וגם זה עוד נקודה שיכול להיות שנברר אותה בהמשך קצת יותר, כי יש בזה צד דיעבדי, יש צד שלא. כן? למשל, אני לא סוגר את החשבון, רק אני אומר, אני מאתגר את הנקודה שאתה אומר, אני בכוונה לא מאבד את זה עד הסוף, כי זה חלק מהחשבונות המופיעים. הרב כותב שחשקת הלילה גרמה להסתכל למרחוק. כן? ומה שקודם היה חשבונות של יחידים עליונים, עכשיו זה נעשה לנחלת הכלל, כי אי אפשר לנשום אוויר בלעדי הדבר הזה. אז אתה רואה שאצל היחידים, גם כשהכל בנוי, הם שייכים גם לנסתר. עולם הבא זה מושג נסתר, ובתור תרופה למציאות הכל כך חסרת חיים, חסרת יכולת לעמוד, אז לכל ההמון עכשיו, כן, יש להם איזה תרגום מושגים, כן, על דבר צור חיי הנצח, הדיעבד זה הצמצום אל ההמון, אבל הקישור לעולם הבא הוא לא דיעבדי. כן, נכון. ועד רבה, אצל צדיקים עליונים, גם בזמן הגדול, אברהם אבינו עושה חשבון, כן? אל תירא, אברהם שכחה הרבה מאוד, נכון? אז יש שם 3 חשבונות שהמהר"ל מביא בפרק ו', כן? אחד החשבונות שאברהם אומר, נטלתי שכרי בעולם הזה ואין לי שום דבר לעולם הבא. מה הכוונה? מה, אברהם אבינו עכשיו הוא עושה חשבונות של כאילו, מה יהיה לי בעולם הבא? הפשט הוא, אני חושב, כמו שהזכרנו הרבה פעמים, ותן שכר טוב לכל מבטחים משפחה באמת.
כן, למה זה קשור למהלך הגאולה, שכל הברכות של 18 זה לפי הסדר הזה, וכו', זה נביא יוסף, כן, שכתוב אני רק מזכיר בראשי פרקים, כאילו, ראינו את זה כמה פעמים. מה שכתוב שכל אחד מהברכות, יש מדרש, איפה כל אחת מהברכות נוסדה. כשהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אל תראה מרדה מצרימה, אנוכי ארד ממך מצרימה, אנוכי רעך גמלו, ויוסף ישית ידו על עיניך, אז המלאכים ברכו משען ומבטח לצדיקים. כן, שישית ידו על עיניך, אחד הפירושים ראינו, שזה הכוונה יוסף אומר, אני אשים לך את היד על העיניים, אתה לא צריך להיפגש עם הרשעה המצרית, אתה תוכל להישאר במעלתך. זה משען ומבטח לצדיקים, הכוונה שיהיה יעקב אבינו הצדיק, שהוא העמוד השדרה של כל הדור שיורד למצרים, וכשהוא חי במצרים, אז המהר"ל אומר, המצרים לא יכולים להשתעבד בישראל. זאת אומרת, כל השעבוד המצרי זה בא בשביל לצרוף את השיעור קומה השלם של ישראל. אז קודם כל צריך שיהיה שיעור קומה השלם של ישראל, זה יעקב אבינו. הפנימיות של כל המהלך של הירידה למצרים זה שיעקב אבינו המרכז. ועכשיו יש את כל הצריפה, אבל הצריפה צריכה להיות לשיעור קומה השלם. וזה שיעקב אבינו הוא לא יצטרך להיפגש עם המצרים, אלא יוסף ישית ידו על עיניך, זה משען ומבטח לצדיקים. יש עוגן, יש כאן סדר של הופעת גאולה, של הופעת יצירה שלמה של האומה הישראלית. אז לכן גם בסדרי הגאולה, ותן שכר טוב לכל עובדכם בשמך באמת, זה מעמיד את כל החיים, את כל חיי הגאולה. זה שיש צדיקים כאלה, סגולת הסגולה, שמעמידים את כל השיעור קומה של הדור. ולכן, המציאות העולם הבית, העולם הבא, הכוונה עולם האמת, איזו דבקות באמת נבנית, שכל העולם הזה הוא רק צל אליה, אצל הצדיקים, זה מעמיד כל חיי האומה. זה שאברהם אבינו, כן, הוא שואל, שמה קיבלתי שכרי בעולם הזה, הוא לא שואל, כאילו עכשיו, כאילו, באיזה חדר הוא יהיה בעולם הבא. שואל, איזה השפעה רוחנית אני משאיר לעם ישראל, אם אני מנצל בשביל ההצלחה העולמית את נקודת הנצח, אז אני ממעיט מכל ההערה הרוחנית שעם ישראל צריך לקבל על ידי. אני לא עובד את העבודה הרוחנית שלי, הלאומית, הכללית, הכלל דורותית, בצורה נכונה. אז לכן אני אומר, הקשר לעולם הבא, זה לא מתחיל מהנקודה הנמוכה. השכר, כן, יש כאן חילוק. כן, קבלת הפרס זה עוד דבר. אבל צרוך חיי הנצח, זה נקודה מאוד נעלה. היא לא התבלטה, כי הייתה נסתרת. כן? ועכשיו, אז הנקודה הזאת היא זו שנותנת אופק רוחני. כן? זה נותן אופק רוחני, זה לא רק נותן נקודת מוטיבציה. כן? הקבלת הפרס זה נקודת מוטיבציה. כן? צרוך חיי הנצח זה לא נקודת מוטיבציה, זה נקודת גודל. זה שגם בזמן הקטן הזה, יש לנו כאן איזה, באמצע הלילה, איזה פצצת תאורה כזאת, שנותן, בוא תראה לאיזה אופק גדול אתה שייך. וזה נותן משמעות אחרת לכל ההופעה העולמית. יש בקוף ע"ו, באורות הקודש ג' העולם הבא וכל חמודותיו. גם קוף ע"ז גם קשור? אז זון הרב... כן. זה גם מדבר על הכישוף היחיד ל... כן. העולם הבא וכל חמודותיו, אורו ושפעו, שכלו ותפארתו וכו' וכו'. כולו עומד בכליל יופיו וטובו. ומה שבכוחה של הנשמה להתאחד באור מתוק זה, בפאר קדושתו, הרי הוא דבר של מציאות, שאושר הוויה גדול יש בה. מתוך קדושתם של צדיקים שעולם הבא והארתו האלוקית היא תשוקת חייהם, מאיר אור העולם הבא בכל העולם כולו. וחסד של נועם על שם נשא פרוס על כל. וגם כמו שנדב אומר, העמוד הבא. לפי אותו הערך שהוא עולם הבא זורח בעולם הזה, באיש היחידי, הכל מתעלה. באדם זורחת היא האורה של עולם הבא לפי תארת קדושתו ובאותו הרוחנית. וכו'. כשאור עולם הבא זורח בפילוש גדול, מרומם את כל ערכי החיים כולם. את כל ערכי החיים כולם. זה מרים את הערכים. כן? אבל גם זה דרך מיוחד שחז"ל סללו איך להצליח להאיר את האופק, גם כשאין משה רבנו וכשאין בית ראשון וכשאין נבואה. כן? זה עבודה רוחנית גדולה. זה המצב הדיעבדי, שזה נעשה במצב שכל כך נמוך, אבל באמת, זאת אומרת, זה קישר את כל היחידים למצב חיים מאוד עליון. מה המצב לא, רגע, אתה כאן מערבב כמה קווים לעניות דעתי. כאילו, תראה, מה שהקראתי לך קודם, אמרתי בעל פה, זה תסתכל בסוף עמוד ק"ד. חשכת הלילה יש גמר להרחיב את חוג הרעיון של האדם, בעיפו עין השמיימה. הלימודים הגדולים והעמוקים המתפרצים
למעלה מהחושים והגבולותיהם, ונושאים דעה ומרחקים, אותם הגדולות של חיי עולם הבא ותחיית המתים, וחיי הנצח בכלל, בכל חליפותיהם, שינוי צביונם, אלה שהיו מקודם כעניינם של יחידי סגולה, אז יחידי סגולה כן היו שייכים לזה. נעשו עתה קניין לקניין כללי לאומה, על ידם שאפה רוח. על ידם שאפה רוח, זה לא רק נקודת מוטיבציה במובן המעשי. על ידם שאפה רוח כמובן היא שייכת אל הנצח. קודם ראו את משה רבנו, ואת ענייני הכבוד, ואת בית המקדש, ואת הכהן הגדול בעבודתו, וכו' וכו'. עכשיו, בלי הדבר הזה אי אפשר לשאוף רוח. אז צריך להבחין כאן בין מה דיעבדי לבין עצם נקודת הקשר היא לא דיעבדי. עצם הצורך לחשוף אותה להמונים זה כן דיעבדי. אבל זה גאונות של חז"ל, איך לרומם את הדור כולו למרחבים האדירים האלה, גם כשהם לא מתגלים בעולם בהופעה גלויה. אבל גם שזה דיעבדי זה בסוף דיעבדי, אבל זה בסוף הרים את כל האומה, הכוונה, כל האומה השתייכה מתוך זה למצב. כן, כן, לא, גם דיעבד, לפעמים בזמן הדיעבד הוא לכתחילה. כן. תבין, דיעבד, הכוונה, לולא האילוץ, זאת המציאות במצב מסוים. במצב הזה, ככה צריך לעשות. כן. תבין, יש שני סוגי דיעבד. יש דיעבד, הכוונה, אתה יכול לעשות ככה, כאילו, תאכל מהדרין, בדיעבד אתה יכול גם זה, אתה מכניס את עצמך לדיעבד. יש מצב שהמציאות היא בדיעבד, לא המעשה שלך הוא בדיעבד. כן. במצב הזה, הדיעבד הוא לכתחילה. המציאות היא דיעבד, אבל המצב הזה שכל האומה נחשפת לאור כזה כל כך גדול, זה מצב של לכתחילה. זה מצב שככה היה ראוי. כן. ככה בדור הזה, ככה אפשר להחיות. כן. רגע, קראנו רק את המילים עד סוף הפסקה. ואם זה לא היה קורה, איך האומה הייתה נחשפת למצב זאת אומרת, אם לא היה את כל הירידה הזאת. אם לא, אז זה אורות הקודש א' פ' ו', שקראנו אותו פעמים רבות, שהנסתר הוא לא צריך להתגלות. להפך, הוא מזיק כשהוא מתגלה. כשלא צריך לגלות אותו, מגלים אותו, הוא מזיק. איך הוא משפיע? על ידי עצם הנוכחות של אותם בעלי הנסתר בדור, זה כבר, הם מרימים את העולם משפלותו על ידי מציאותם לבד, לא על ידי הדיבור של המושגים. כן. רגע, אני לא בטוח שקראנו רק את השורה האחרונה, נשלים את הזה. כן, זהו החינוך הגדול והארוך של הרחבת תכסיס הדתי והשפעתו בהמון דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים, חדשים גם ישנים, בצירוף דאגת חיי הנצח האישית הפרטית המסייעתה. טוב.